תראו, אני רוצה להתחיל היום... כן, יש עוד קבלה בקורס הזה, בימי חמישי בדרך כלל, בתיאום מראש. כי אני, לא, אני נשאר פה יום חמישי, אבל שעה שלכם היא בשש. תיאום מראש באמת. תראו, הכנתי בתחילת הקורס, לא יודע כמה נחשפו לזה במודל, מפת הקורס של תורת היצרן. הקורס הזה הוא קורס, אמרנו לכם מראש, שזה קורס שדומה לתורת המחירים, רק שהוא מבוסס על פחות חומר, בעצם מחצית מהחומר בערך. זה אומר שלא נעשה תורת המחירים? לא, מי שעושה תורת היצרן זה תחליף למחירים. עכשיו, הנושא של תחרות משוכללת נלמד רק במסגרת תורת המחירים, כלומר המעמיק. עכשיו, אתם לומדים את החצי השני בעצם של הקורס, שעוסק במה שנקרא מונופול. אתם רואים? מונופול. עכשיו, במפה הזאת אני יכול רגע להראות לכם איפה אנחנו נמצאים, מה עשינו עד עכשיו ומה התוכנית, בעצם מה אנחנו עושים. אז קודם כל, בהתחלה דיברנו ממש במפגשים הראשונים על מושגים חשובים למונופול, למשל פדיון כולל, פדיון שולי, גמישות הביקוש, הקשר בין הפדיון השולי MR ל-ED, כל הדברים האלה למדנו ממש בהתחלה. ואז למדנו נקודת שיווי משקל של מונופול, תנאים למונופול, השווינו בין מונופול לבין תחרות משוכללת, עשינו את המקרה המיוחד, מונופול היצעה מול עקומת ביקוש החייתית, לא עשינו, וזה לא יהיה במבחן. התערבות ממשלתית במונופול, מס, סובסידיה, מחיר מקסימום, מדיניות משולבת, כל הדבר הזה כבר עשינו. שבוע שעבר סיימנו מונופול טבעי לגמרי. רגע, והמקרה המיוחד. אין את המקרה המיוחד, אין את המקרה המיוחד. והתחלנו בשבוע שעבר אפליית מחירים. בסדר, התחלנו כאן, שימו לב מה נשאר לנו. מונופול במשק בטוח שיש לו 4 מקרים. שני מקרים שעוסקים בייצוא ושני מקרים שעוסקים ביבוא. את הייצוא אורי לימד היום, את היבוא שבוע הבא, אני אתחיל את זה שבוע הבא. ונשאר לנו גם מונופסון. אבל אנחנו נמצאים כאן, מבחינתי אני כאן. אפליה מדרגה שלישית אנחנו היום עושים, ממשיכים, ואפליה מדרגה ראשונה, מונופול מפלה מושלם, אני גם עושה אתכם. אני היום במטרה שלי לסיים את הקטע הזה, בסדר? אז אנחנו בעצם באפליית מחירים. למדנו רק שניים, חיוב את ה... מה? אין, את כל הנושא של עקומת ביקוש יחידתית, היפרגולה להשוות שוקיים, ואני אתן לקראת המבחן סימנים איך מזהים שאלות כאלה, הם ירדו, הם לא היו. טוב. אז הנושא שלנו, חבר'ה, היום אני ממשיך בנושא שנקרא אפליית מחירים. אפליית מחירים. תראו, אנחנו כבר אמרנו בשבוע שעבר שכאשר בעצם מונופול בא ומוכר את אותו מוצר במחירים שונים, הרי שמה שהמונופול עושה הוא מפלה מחירים. אותו מוצר שנמכר במחירים שונים זה נקרא בעצם אפליה. אמרנו שאפליה זה דווקא מצב מאוד מאוד פופולרי, אפילו יותר מאפליה. אם תסתכלו היום על חברות במשק, יותר חברות מפלות מאשר לא מפלות. למשל, מוצר נמכר בסניפים שונים, במחירים שונים. דיברנו על פיצה, דיברנו על חברות תעופה, דיברנו על כל מיני מוצרים שכמעט בהכל קיימת אפליה. אמרנו בעצם שיש 3 תנאים שרק אם נעמוד בהם, המונופול יוכל להפלות מחיר. התנאים לאפליה זה קודם כל, תנאי ראשון, קיומו, כתבתם את הכל, קיומו של מונופול. הרי כדי להפלות צריך גורם שקודם כל יקבע את המחיר, שיש לו יכולת השפעה על המחיר. לכן מונופול זה תנאי הכרחי לאפליית מחיר. דבר נוסף, אמרנו שצריכה להיות הפרדה מוחלטת בין השווקים שלהם מוכרים את המוצר. משום שאם אין אפליה בין השווקים, אם אין הפרדה בין השווקים, סליחה, צרכן יכול לקנות את המוצר בזול משוק א' ולמכור אותו ביוקר בשוק ב', ואז המונופול לא באמת יוכל להפלות במחיר, כי הצרכנים כבר ימכרו אותו יותר בזול. ואמרנו, אולי התנאי החשוב ביותר, דיברנו עליו שבוע שעבר, ונדבר עליו היום מאוד מאוד ככה חזק, גמישות הביקוש בנקודת שיווי משקל בשוק אחד, צריכה להיות שונה מגמישות הביקוש בנקודת שיווי משקל בשוק השני. רק אם מידת הרגישות של הצרכנים לשינוי מחיר תהיה שונה, יהיה אפשר בעצם להפלות במחיר, יהיה אפשר לקבוע בשוק אחד מחיר אחד, ובשוק השני מחיר אחר. זה ברור עד לכאן? אמרנו שיש 3 דרגות של אפליה, אפליה מדרגה ראשונה, מונופול מפלה מושלם. בחצי שעה האחרונה של היום אני בעצם אעסוק במונופול מפלה מושלם. נורא נורא קל. נורא, המודלים מאוד מאוד פשוטים, מונופול מפלה מושלם. אפליה מדרגה שנייה, אפליה לפי כמות, לא לומדים הקורס הזה, דיברנו על זה. ואפליה מדרגה שלישית זה מצב שבו המונופול מוכר את המוצר לשני שווקים שונים, שוק אחד במחיר א', שוק שני במחיר אחר, מחיר ב', וזה האפליה שבה אנחנו עוסקים כרגע, ועליה אנחנו בעצם עושים את השאלות. זוכרים שאמרנו שאם למונופול מותר להפלות, ברמה הטכנית, מה עושים כדי להראות את האפליה? בין מה למה משווים? MR ל-MC. בעצם אנחנו, בכל שוק יש לך MR, יש לך שוק אחד שמיוצג על ידי עקומת ביקוש אחת, MR1 שווה ל-MC בשוק ראשון,
MR2 שווה ל-MC בשוק שני, אתה מוצא את הכמות שתימחר בכל שוק, בכל שוק אתה מציב את הכמות בעקומת הביקוש, מוצא את המחיר, ואז בעצם יש אפליית מחיר. אמרנו שהתנאי השני, תנאי השיפועים, כמו תמיד, שיפוע MC גדול משיפוע MR, תמיד חייב להתקיים, ואני מזכיר לכם, אם MR1 שווה ל-MC ו-MR2 שווה ל-MC, ראינו שאחד התנאים הכי בולטים לאפליה, MR1 שווה ל-MR2. ראינו את הדבר הזה. ופיתחנו את זה, ועוד מעט אני אציג את כל הדברים האלה. אמרנו שאם יש שני ישרים, או שתי עקומות ביקוש שמיוצגות על ידי קווים לינאריים שיוצאים מאותו חותך על ציר המחיר, אפשר להפלות או אי אפשר להפלות? לא יהיה ניתן להפלות, תזכרו את זה, אני אראה לכם עכשיו שאלות על זה. אם יש לך שתי עקומות לינאריות שיוצאות למשל מחותך 120, לא יהיה אפשר להפלות, כי לאורך עקומות ביקוש כאלה, גמישות הביקוש תהיה זהה. ולכן אם מידת הרגישות זהה, אתם תראו שלא יהיה אפשר להפלות. אני אדגים את כל מה שאני אומר עוד שנייה. אמרנו גם מצב שמונופול טכנית יכול להפלות, אבל יכולה לבוא ממשלה ולאסור עליו להפלות. אמרנו שבמקרה הזה, המוקד העניין הוא במודל המצרפי, זוכרים את זה? מחברים את עקומות הביקוש לעקומת ביקוש מצרפית אחת, מוצאים MR מצרפית, משווים ל-MC, מוצאים את הכמות, מוצאים את המחיר, ועם המחיר האחיד אני רץ לשווקים ומוצא את הכמות בכל שוק. מה הרעיון, למה למונופול כדאי להפלות? מה הרעיון של הפליה? רווח גבוה יותר. אין ספק שלא משנה, תשוו באותם נתונים, מצב שבו מונופול מפלה, לעומת מצב שבו מונופול לא מפלה, המונופול המפלה לעולם ירוויח יותר. אני מציע שנעבור לשאלות, נעשה כמה שיותר שתבינו את העניין, ואני עכשיו מתייעץ איתכם. תראו, היה לנו בשאלות את שאלה אחת שהיא מאוד מאוד חשובה, ועשיתי את השאלה הזו איתכם שבוע שעבר. השאלה אם אתם רוצים שנפתור גם את שאלה 2, או ש... רוצים את שאלה 2? רגע, מה? שתדבר, רגע. לא, אני אגיד לכם מה. היא אותו דבר כמו אחת? כן, מאוד דומה. תראו, אחת, אני אסביר. אחת היא שאלה טובה מהסיבה שהיא מראה לכם בדיוק את ההבדל בין אפליה לאי אפליה, וכשאתה עוסק במונופול הלא מפלה, יש באמת חיתוך בשלוש נקודות, 1, 2, 3. בשתיים היא שאלה מאוד מאוד דומה, אגב היא שאלה שכתבנו אותה לאחד המבחינות, ברור לכם שהיה לה עוד סעיפים 3 ו-4, חתכנו אותה כי זה הסעיפים של הפרק הזה רלוונטיים. מה שמאוד חשוב, המסקנות מהשאלות האלה, משאלה אחת, עוזרת מאוד לפתור את השאלות האמריקאיות. טוב, אין לי בעיה, אין לי בעיה לעשות עוד פעם את 2, אה? עדיף לעשות. טוב, בואו נעשה את 2 ואחרי זה אני אעבור לאמריקאיות, אני צריך, בסדר, יש לנו זמן, תסתכלו חבר'ה. שאלה 2 אומרת ככה, בשוק הדיור פועל מונופול ממשלתי בשם, קנית דירה, אכלת אותה, הצטרפת לבועה. מי זה המונופול הממשלתי בשוק הדיור, אגב? איך קוראים למונופול הזה? אפריקה ישראל. לא. לא. המונופול הזה, אגב, זה לאו דווקא חברה, זה מנהל מקרקעי ישראל. מי שמחזיק בקרקעות המדינה, במעל ה-90% מקרקעות המדינה, זה המנהל. והוא המונופול. אגב, סיפרתי לכם בתחילת סמסטר, שלא סיפרתי, נתתי דוגמאות לכל מיני מונופולים וליוקר המחיה. אחת הסיבות ליוקר המחיה בתחום הדירות, שיש לך מונופול בשוק הדיור. מנהל מקרקעי ישראל הוא מונופול. בואו לא נשכח את זה. טוב, המונופול מוכר את הדירות לשתי קבוצות שונות של צרכנים, כמובן שהכל בהומור, נהנתנים ופריירי. עקומת הביקוש של ההנתנים היא P1 שווה ל-100 מינוס 2Q1, ושל הפריירים P2 שווה 120 מינוס Q2. הניחו שהעלות הכרוכה במחירת כל יחידת דיור על ידו היא 40 ואין לו הוצאות קבועות. משהו מאוד חשוב, תראו, לא שמתי לזה לב רק עכשיו שאני קורא את השאלה, אם הייתי שם לב לפני המבחן שוב, אם הייתי מסתכל יותר טוב, הייתי עושה את זה כ-P1 ואת זה כ-P2. תמיד כדאי שהעקומה שיוצאת מחותך יותר גבוה תהיה עקומת הביקוש הראשונה. יותר קל, למרות שכמובן אפשר לפתור ככה וככה. אז בואו נניח, בואו נרשום את הנתונים. נגיד שיש לנו ככה, D1, בואו נעשה את זה הפוך. D1 זה P1 שווה 120 מינוס Q1, הכל אני מתייחס לשתיים כאילו אחד. זה נראה לי יבלבל אותנו. זה לא יבלבל, אני אראה לך למה. אני אראה לך למה אני עושה את זה ככה. לא, בבית, לא עכשיו. P2 שווה ל-100 מינוס 2Q2. זהו, עכשיו תראי, אני משאיר את זה שאלה הפריירים, ואלה הנהנתנים.
מה ה-MC? 40, בדיוק. חבר'ה, מה השאלה הזו מבקשת? שני דברים. א', כמה דירות ימכור לכל שוק של צרכנים, באיזה מחיר, מה יהיו רווחיו? ב', במידה ותיחפה עליו, מחירת יחידת דיור במחיר אחיד לשתי הקבוצות, כיצד השתנו תשובותיך לסעיף א', הציגו חישובים רלוונטיים ותרשים מתאים. תראו, בקיצור, פעם אחת אומרים לך תפתור את השאלה כאשר מותר להפלות, פעם אחת תפתור את השאלה כשאסורה אפליה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. שלב ראשון, חבר'ה, מה מוצאים? MR. MC יש לנו, אז אני רושם, MR1 שווה 120 פחות 2Q1, נכון? ו-MR2 100 מינוס 4Q1, בדיוק. Q2. נכון. Q2 ו-Q1. אוקיי. אתם רואים את זה עד לכאן? עכשיו, את זה קצת אני אעלה למעלה. את ה-MC, נרשום את ה-MC יותר צמוד, שיהיה לנו יותר פשוט. תראו, שלב ראשון, סעיף א', מותרת אפליה. עכשיו אני רוצה להגיד מילה. שימו לב שבשאלה, לא אומרים לכם מותרת אפליה, תראו מה אומרים לכם באלף. אלף אומר לכם, כמה יחידות ימכור לכל שוק של צרכנים, באיזה מחיר, מה יהיו רווחיו. אם לא נאמר בפירוש של המונופול אסור להפלות, ברירת המחדל אומרת שמונופול יפלה, הרי הוא רוצה למקסם את הרווח. טוב. בואו תראו, מה שאני עושה באפליה, בשוק הראשון, MR1 שווה MC, נכון? אנחנו כותבים 120 מינוס 2Q1 שווה 40, מי שיפתור את זה Q1 שווה 40, מה המחיר בשוק הראשון? 80. תציבו בדי כאן, המחיר הוא 80, נכון. זאת אומרת, בשוק הראשון, בשוק הראשון, ודענו שהמספרים ייצאו ככה, המונופול מוכר 40 יחידות, כל יחידה ב-80, מבחינתי תזכרו את זה באלפי שקלים או משהו כזה. טוב, עכשיו MR2 שווה ל-MC, 100 מינוס 4Q2 שווה ל-40, תעבירו אגפים, יצא לכם Q2 שווה 15, זה הכמות שהנהנתנים קונים, ומה המחיר? 70, נכון. 70, תציבו את זה פה, 15 כפול 2, 70, חבר'ה, זה כרגע מונופול שמוכר לשני שווקים שונים. שימו לב שיש אפליית מחיר. שוק אחד קונה יחידה ב-80, בשוק השני קונה יחידה ב-70. יש לנו אפליה. עכשיו, יותר מזה, אתם מסיימים תמיד את השאלה על אפליה ברווח. תמיד לחשב את הרווח. אז בואו נראה רגע את הרווח. הרווח יצא, עושה את זה פה, שתראו, הרווח יוצא באפליה 80 כפול 40 ועוד. 70 כפול 15. פחות 55 כפול 40. בדיוק. 40 זה מחיר פר יחידה, זה ה-MC, זה העלות השולית, ובסך הכל הכמות הנמכרת היא 55. תן לנו תשובה. 2050. רגע, אין FC? 2050? אין הוצאות קבועות, נאמר לנו פה בשאלה. בסדר? זה מצב שהמונופול מפלה. חבר'ה, כשאתם צריכים לעשות מונופול מפלה, אמרתי לכם גם שבוע שעבר, זה החלק הקל. עם זה אין בעיות בדרך כלל. אבל סעיף ב' אומר לנו, מה היה קורה לתשובות שלך במידה והממשלה הייתה אוסרת אפליה? אז אם אסורה אפליה, מה אנחנו צריכים לעשות בשלב הראשון? צריך לבודד את ה... מצרפי. אנחנו צריכים לבנות עקומת ביקוש מצרפית. באמת כדי לבנות עקומת ביקוש מצרפית, אנחנו צריכים בעצם לבודד את הכמויות קודם כל. החיבור של עקומות בכלכלה הוא תמיד חיבור אופקי דרך הכמויות. זאת אומרת, קח את הביקוש בשוק הראשון ותרשום אותו כפונקציה של Q. Q1 יהיה שווה למה? 120 פחות P1. נכון? העברתי אגפים. ובואו נסתכל על עקומת הביקוש בשוק השני. 2Q2 שווה ל-100 מינוס P2. לחלק ל-2 זה Q2 יהיה שווה 50, נכון? מינוס חצי P2. האם כולם הבינו מה עשיתי פה? לא. בודדתי את הכמויות. מה שעשיתי, פשוט דילגתי פה שלב, תסתכל. 2Q2 שווה ל-100 מינוס P2, ותחלק ב-2 זה 50 מינוס חצי P. אנחנו מחברים את שתי עקומות הביקוש האלו לעקומת ביקוש אחת מצרפית. זה אומר Q מצרפי שווה ל-170 מינוס 3 חצאי P. לא, לא חילקתי, תסתכל. אתה צריך, היה לך פה 2Q, אתה מבודד את ה-Q. תראה, איך אני מבודד פה את ה-Q1? לבודד את ה-Q, אנחנו צריכים להשאיר את Q1 ו-Q2 נקיים. עכשיו, שימו לב, זו עקומת הביקוש המצרפית.
כשאתם מקבלים עקומת ביקוש מצרפית, בבקשה להמיר אותה לפונקציה של P. זאת אומרת, בואו נחזיר אותה לצורה המקורית. הצורה המקורית יצא לנו ככה. שלושה חצאי P שווה 170 מינוס Q מצרפי, נכון? ואז אני מחלק את הכל באחד וחצי, את כל המשוואה הזאת בשלושה חצאים. אתם תקבלו שה-D מצרפי יצא לכם P שווה 113.33 מינוס שני שלישים Q. זאת עקומת הביקוש. חבר'ה, גם אם יוצא שליש או שני שליש, לא לדאוג. הרבה פעמים זה יוצא ככה בעקומות מצרפיות. שליש ושני שליש זה מספרים שמאוד נוח לנו לתת אותם. בקטעים האלה תרף תראו. שיש עקומת ביקוש מצרפית, אל תשאירו אותה לבד, תמיד לחשב גם MR מצרפית. מה MR המצרפית? 113.33 מינוס 1.3 Q. נכון, 113.33, 1.3 Q זה מינוס 4.3 Q. זה בדיוק אותו דבר. שיפוע כפול, מאוד קל לראות את השיפוע הכפול כאן. מה שעשיתי, בניתי עקומת ביקוש מצרפית ועקומת MR מצרפית. בשאלות האלו... סליחה. כן. קיבלת את הפי, איך הגעת לה... מה עשית? ל-4.3. מה אתה עושה? מה זה MR לעומת עקומת הביקוש? שיפוע כפול, רק השיפוע כפול. חבר'ה, גם בשבוע שעבר אמרתי את זה. כל הנושא של מונופול שמוכר בעצם, שאסור לו סליחה להפלות, זה לסרטט נכון ולראות בעצם איפה הם שיחותכת את MR. תסתכלו עוד פעם לכל מי שלא היה, תקשיבו. יש לי עקומת ביקוש מצרפית ויש לי עקומת MR מצרפית, אבל... מאיזה מחיר עקומת הביקוש המצרפית רלוונטית? מאיזה מחיר? מ-100. כלומר, תסתכלו. בין 120 ל-100 רלוונטי רק עקומת הביקוש של הפריירים. רק ממחיר 100 ואילך יש לך את עקומת הביקוש של שני השווקים. בואו נסרטט את זה, תסתכלו. אני מסרטט את זה בגרף גדול. בדרך כלל נבקש לכם לסרטט את הדבר הזה. אם יהיה חוסר אפליה, אנחנו רוצים שתסרטטו את זה גם. זה P וזה Q, תסתכלו. כשאני לוקח את עקומת הביקוש של השוק השני, תסתכלו כולם, היא מתחילה ב-120. אבל אני יודע שמ-120, כמו שאמרנו, עד 100, אין עקומת ביקוש מצרפית. תראו, במחירים שהם גבוהים מ-100, הנהנתנים לא רוצים לקנות. ב-105, ב-106, המחיר המקסימלי שהם מוכנים לשלם זה 100. אז בין 100 ל-120 קיימת עקומת הביקוש הזאת, נסרטט אותה בצורה כזאת. ומה שנורא חשוב, כאן אני כותב כמובן D1, זה עקומת הביקוש הראשונה, ונורא חשוב למצוא את הכמות בנקודה הזאת. איך נמצא את הכמות פה? נציב 100 במשוואה הזאת, פה. תציבו פה 100. מה הכמות יוצאת? 20. הכמות הזאת היא 20. כלומר, עד כמות של 20, רלוונטי הביקוש של השוק הראשון בלבד. מכמות של 20 ואילך, תהיה בעצם רלוונטית כבר עקומת הביקוש המצרפית. זאת למה? כי ממחירים נמוכים מ-100, יש לך גם את הביקוש של הפריירים, אבל גם את הביקוש של הנהנתנים. עכשיו תראו, מי שרוצה לסרטט טוב את עקומת הביקוש המצרפית, יכול לראות שהיא מתחילה ב-113.3, ויורדת בשיפוע של שני שלישים. אם אני רוצה בעצם למצוא את החיתוך שלה עם ציר ה-Q, אני צריך לשים במקום P0, נכון? מישהו יכול לעשות במחשבון 113.3 חלקי שני שליש, להגיד לי כמה? כמה? 170 אני חושב יותר. 170? לפי המספרים זה חייב להיות 170, כי זה... 170, כן. 170, אז תסתכלו רגע, תסתכלו. בעצם זה התחיל, כולם להסתכל, ב-113.3 זה בערך כאן. אמרנו שהקטע הזה לא רלוונטי, אבל מכאן, הביקוש המצרפי, תסתכלו כאן לאן הוא מגיע. הוא מגיע כאן ל-170. שימו לב, שעד כמות של 20 רלוונטי הביקוש הראשון, ומכמות של 20 רלוונטי הביקוש המצרפי. סיימת עם עקומות הביקוש, תמשיכו עם עקומות ה-MR. כולם להסתכל בבקשה על לוח. ה-MR שמתאים לביקוש הראשון, זה MR אחד, זה זה. הוא מתחיל מ-120 והוא יורד בשיפוע של 2Q. ה-MR הראשון רלוונטי עד כמות של 20. בואו נציב ב-MR הראשון פה 20. תקבלו MR שווה 120 פחות 40, כמה זה? 80. זאת אומרת, MR1 ירד עד לכאן. בערך פה זה 80, נכון? פה זה 80, זאת אומרת שאני ארד ככה. טוב, נגיד שזה פה. זה MR1. הוא יורד פה עד 80. למה? הצבתי 20 ב-MR וראיתי עד איפה הוא יורד. עד כמות של 20 רלוונטי ה-MR הראשון.
עכשיו, אמרנו מי כמות של 20 ואילך, רלוונטי ה-MR המצרפי. בואו נציב 20 ב-MR המצרפי, פה. 4 שלישים כפול 20, 113 ושליש פחות זה, כמה זה יוצא? מישהו יש לו תשובה? כן, כדי לדעת מאיפה הוא מתחיל. הרי אמרנו שה-MR המצרפי רלוונטי רק מכמות של 20. אז רוצה לדעת מה הערך שלו, מאיפה הוא מתחיל. 80 ו... 86 ו-2. אוקיי, 80, רק שנייה, נרשום רק את המספר שקיבלתי, שקיבלנו, 86 ו-2 שליש, נכון? מה השאלה הייתה? סליחה? איפה הצמת כדי לקבל את ה-80? את ה-80? תראה, אמרנו שעד כמות של 20 רלוונטי הביקוש הראשון, נכון? כן, עכשיו, ה-MR שלו זה 120 מינוס 2 קיו 1. תציב ב-MR פה 20, הערך של ה-MR יוצא לך 80. עכשיו, ה-MR המצרפי, תקשיבו, בכמות 20 הוא מתחיל מ-86 ו-2 שלישים, ועד איפה הוא יגיע פה? מי יכול להגיד לי במהירות עד איפה הוא יגיע פה? חצי מ-170 הוא צריך להיות, נכון? תיכון כאן. זה 85. עכשיו, איך אני, רק שנייה, שנייה, איך אני יכול לדעת איפה הוא יגיע גם בדרך אחרת? מה אני מציב במקום MR פה? אפס. תעשו 113 ושליש לחלק ל-4 שלישים, ויצא לכם בדיוק 85. עכשיו השיפוע ב-85 הוא 4 שלישים, ושם זה 2 שלישים? כן, כן, כן. זה 4 שלישים פה השיפוע, ופה השיפוע יוצא 2, מינוס 2. למה מינוס 2? תסתכל, תסתכל, תראה מה עשיתי. זה MR1, זה MR1. מינוס 2 השיפוע. MR מצרפי זה, השיפוע שלו מינוס 4 שלישים. חבר'ה, בניתי את השרטוט המצרפי, ככה הוא נראה. מה שמאוד מאוד חשוב, עכשיו תראו, יש בזה גם היגיון, תבינו רגע את ההיגיון שהולך כאן. עקומת הביקוש שלך, שניצבת מול המונופול הלא מפלה, היא עקומת ביקוש שבורה. תסתכלו, היא מורכבת מ-D1, נקודת שבירה ו-D מצרפי. כשיש לך נקודת שבירה, MR הוא שבור, תסתכלו. ה-MR שמתאים ל-D1 זה MR1, זה זה. לנקודת השבירה, ה-MR הוא קשיח, אתם רואים אותו? ומה שמתאים לעקומת הביקוש הזאת זה ה-MR הזה. כלומר, אתה צריך תמיד שה-MR שלך יתאים לביקוש. אם הביקוש שבור, גם MR יהיה שבור. מה שלנו מאוד מאוד חשוב זה לראות איפה עקומת ה-MC עוברת. מה הערך של ה-MC שלנו? 40, אתם רואים? 40 זה מתחת ל-80, נכון? 40 זה איפשהו פה. זאת אומרת... תנו לי רגע לראות משהו. אני רוצה פשוט שזה יצא לנו מדויק. זה לא יצא כל כך מדויק, אבל לא משנה. לא משנה. זה MC. ואני עכשיו עושה חיתוך, תסתכלו, שבניגוד לשאלה בשבוע שעבר, שהיו לנו 3 נקודות, 1, 2, 3, ואיך ידעתי באיזה נקודה למכור? איך ידעתי אם הנקודה הרלוונטית היא 1 ו-3 בשבוע שעבר? איפה שהרווח, הייתי מחשב את הרווחים. פה אין לי 3 נקודות, יש לי רק נקודה אחת. בואו נמצא את נקודת החיתוך הזאת. איך אני מוצא אותה? בין מה למה אני משווה? בין MR מצרפי ל-MC. תסתכלו, 113 ושליש מינוס 4 שלישי Q שווה 40. מי שיפתור את זה יקבל שבסך הכל הכמות יוצאת 55. תפתרו את זה, תקבלו שהכמות 55. איך ידעתי את זה בלי לפתור? איך ידעתי שהכמות חייבת לצאת? אני אמרתי שאם המונופול הלא מפלה, אפילו הכתבתי לכם, מוכר לשני שווקים, הכמות שהוא ימכור בסך הכל תהיה כמו של המפלה. אז זה יצא 55 פה, ומה המחיר יוצא? מציבים בעקומת הביקוש, ראיתי שזה כבר... המחיר יוצא באמת, מי שיציב פה 55, 76 ושני שליש, שימו לב שזה לא יוצא לי כך טוב בסרטוט, אבל... 76 ושני שליש זה המחיר האחיד. זאת אומרת, אם המונופול לא מפלה, הוא ימכור 55 יחידות במחיר אחיד של 76 ושני שליש. איך נחשב את הרווח שלו? 76 ושני שליש כפול 55 פחות 40 כפול 55, נכון? מה יצא הרווח שלו? 2000 ו... יש חושב? 2016. אוקיי, שימו לב. כאשר המונופול מפלה, הוא מרוויח 2050. באותם תנאים שהוא לא מפלה, סתכלו את הרווח שלו, יהיה יותר נמוך, 2016. תמיד זה יהיה ככה. הלא מפלה ירוויח פחות מאשר המפלה.
האם זה ברור? כן. את ה-85 של ה-MR לא הבנתי איך הגעת אליה, וה-86 בשתי שליש. אתה יכול לחזור על זה רגע? על מה? על זה ועל? וה-86 בשתי שליש. אוקיי, בוא נתחיל. בוא נגיד ככה, עד כמות של 20 אמרתי שרלוונטית MR1. אז אמרתי, אם היא מתחילה כאן, מעניין אותי עד איפה היא מגיעה, עד ה-0, עד ל-60, הצבתי 20 ב-MR1 וראיתי שזאת מגיעה עד 80. מכמות של 20 ואילך, רלוונטית ה-MR המצרפית, נכון? אז אמרתי, בכמות של 20, מה הערך של ה-MR? אז שמתי 20 ב-MR המצרפית פה, ושפתרתי את זה, MR יצא לי 86 ושני שליש. אז התחלתי מ-20 ב-MR 86 ושני שליש, ואיפה ידעתי עד איפה הוא מגיע? קודם כל הוא תיכון במשולש הזה. אז הוא מגיע בחצי הדרך, זה ב-85. אופציה אחרת, תציב כאן MR שווה 0, כלומר במקום ה-MR המצרפי תציב פה 0, תפתור את המשוואה, יצריך שהכמות יצאת 85. כן. לא הבנתי, למה לא שמת את D2? למה לא שמתי? את D2, את MR2. כי, אני אסביר לך, כי הביקוש הראשון, ממחיר של 120 עד 100, קיים הביקוש הראשון. ממחיר של 100 ומטה, אין לך רק את הביקוש של השוק השני. אין לך רק את הביקוש של אלה הנהנתנים, כי הפריירים גם רוצים לקנות במחירים של 100, 120 ומטה. אז מ-120 עד 100, רק הביקוש הזה רלוונטי. מ-100 ומטה, זה וזה ביחד רלוונטי. מה זה זה וזה ביחד? זה. המצרפי. האם זה ברור? חבר'ה, עכשיו אני רוצה להזכיר לכם משהו שהכתבתי בשבוע שעבר, אבל אני רוצה להזכיר את זה על סמך התוצאות שקיבלנו ב... תרגיל הראשון שפתרנו. תראו, היה לנו תרגיל פה, אני רוצה רגע להזכיר לכם משהו, כי זה נורא יעזור לי. אפשר שנייה? כן. אני לא כל כך הבנתי, עכשיו שהוא שואל את זה, פתאום אני מסתכל על זה. אני לא כל כך הבנתי על ה-113, כאילו איפה היא בסרטוט המצרפית? יכול להראות לי? כן, זאת. תסתכל, אם היית ממשיך כאן, אם היית עושה ככה, ממשיך את עקומת הביקוש, איפה השחור? אם היית ממשיך את עקומת הביקוש הזאת, תסתכל, לכאן, תראה את זה, ככה, אתה רואה את זה? זה היה מגיע ל-113 ושליש. פשוט, החלק הזה הוא לא רלוונטי, כי כשהמחירים גבוהים מ-100, לא רלוונטי בעצם השוק השני, השוק המצרפי, רק הראשון. ולכן רק מהכמות הזאת רלוונטי הדי הזה. בדיוק, עקומת ביקוש גבוהה. זה היה 113. עכשיו תסתכלו, חבר'ה. אני מוחק שנייה את הלוח. אני רוצה רגע להראות לכם משהו שעליו, מי שיבין את זה, יהיה לו קל בשאלות האמריקאית. אז תראו רגע משהו. בואו תראו רגע. תראו. יש לי את זה. את השאלה הזאתי. היה לנו כאן, אני מזכיר לכולם, עשיתי את זה בשבוע שעבר. חבר'ה, עשיתי את שאלה אחת שבוע שעבר. היה לנו יצרני הלבשה וצרכנים בודדים, שתי עקומות ביקוש שונות. יש לנו MC שווה ל-10, עשינו את המצב שמותר להפלות ואסור להפלות. ואני רוצה להזכיר לכם את התוצאות שקיבלנו, כולם להסתכל. כשהייתה מותרת אפליה, קיבלנו את הדבר הבא. קיבלנו שהמונופול ימכור בשוק הראשון 4,500, במחיר של 55, ובשוק השני הוא ימכור 2,000, במחיר של 30. מישהו יש לו במחברת להגיד לי מה הרווח יצא פה במותרת אפליה? כשהייתה אסורה אפליה... 2,050. לא. לא, לא, לא. אני חושב שאני זוכר. אני חושב שזה זה היה. אבל תבדקו אותי. 242.5, אם אני זוכר נכון. כשהייתה אסורה אפליה, תראו, תקשיבו טוב. כשהייתה אסורה אפליה, היה לנו בעצם שתי נקודות חיתוך, או יותר נכון, שלוש נקודות חיתוך. היה לנו דבר כזה, אני אראה לכם את זה בקצרה. היה לנו עקומת ביקוש כזאת, ואז היא הפכה להיות שבורה, משהו כזה. ואז היה לנו כזה MR1 ככה. המצב שבו מותרת אפליה. רק דקה, דבר אחד ככה, והיה לנו דבר כזה ככה, והיה לנו MC שעוברת ככה. והיה לנו שלוש נקודות חיתוך. 1, 2, 3. בסדר, מותרת אפליה? זה הרעיון? עכשיו סתכלו.
בנקודה אחת יצא לנו, אם היינו בנקודה אחת, Q1 יצא לנו כאן 4,500, במחיר של 55. כשהייתי באחיד, יצא לי 6,500, במחיר אחיד של 42.5. ומה הרווח יצא פה ב... בדקתי את הרווח בנקודה אחת, יצא לי... נכון, 202.5. 202.500, והרווח בנקודה 3? 211.250. אז באיזה נקודה, אם אסור למונופול להפלות, אני צריך להיות פה? ב-3, פה, ב-3. עכשיו, למה הראיתי לכם את זה? נורא חשוב לזכור את התובנות שאנחנו הסקנו לגבי השאלה הזאת. והסקנו כמה תובנות. קודם כל, התובנה הראשונה שהסקנו, שתמיד המונופול המפלה ירוויח יותר מזה שאינו מפלה. זה לא משנה אם אני אהיה בנקודה אחת או שלוש בלא מפלה, הרווח המקסימלי שאני יכול לקבל זה 211, זה נמוך מ-242. זאת תובנה ראשונה. דבר שני, תקשיבו טוב למה שאני אומר. כתבתי לכם את זה גם. אם המונופול הלא מפלה מוכר לשני השווקים, כלומר, אם אני נמצא בנקודה 3, אני לא מפלה שמוכר לשני השווקים, סך הכל הכמות שהוא מוכר תהיה שווה לסך הכל הכמות שהמפלה מוכר. אתם רואים את הסך הכל? עכשיו, אם המונופול הלא מפלה היה מוכר רק לשוק אחד, מה בהכרח הכמות הייתה? נמוכה יותר מאשר המפלה, נכון? עכשיו, מבחינת המחיר, אם הלא מפלה מוכר לשני השווקים, שימו לב, מוכר במחיר 42, שנמצא בטווח המחירים של המונופול המפלה. אתם רואים את זה? זה תובנות שבעצם עבדנו עליהן. למה זה חשוב? כי תראו מה אומרים לכם פה בשאלה אמריקאית אחת. בואו נעבור לאמריקאית. ההבדל בין, לא היה הבדל בין השאלות, זאת אומרת, השאלות היו מאוד מאוד דומות, רק שכאן, כשאת חישבת את MR1 עד איזה ערך הוא מגיע, יצא לך שהצבת כאן את הכמות בנקודת השבירה, הכמות הייתה פה 5,000, שהצבת אותה ב-MR1 יצא 0. אז ה-MR התחיל מפה והגיע עד 0. ו-MR מצרפי יצא, מתחיל לא זוכר באיזה ערך, ב-25 או משהו כזה, ולכן ה-MC חתכה בשלוש נקודות שונות. זה לא חייב להגיע, זה יכול להגיע גם ל-10 או משהו כזה, זה תלוי, תראי. הרעיון הוא... השאלה שלי, כשזה מגיע לציר, וזה יוצא 0, אז כאילו, אז יהיו לי 3 נקודות, בניגוד לפה, שפה לא היה לי בשאלה 2. כן, כן, הרבה פעמים, זה שוב, זה תלוי גם בערך של ה-MC, כי יכול להיות שה-MC הייתה מאוד גבוהה, אבל הייתה רק נקודה אחת. אבל ייתכן מצב, וברוב השאלות האלה, MC תחתוך את MR ב-3 נקודות שונות, אנחנו מתעלמים מנקודה 2 שבה הרווח הוא הכי נחות, ואנחנו בודקים את הרווח בנקודה 3 ובנקודה 1. לעתים, את תגיעי למסקנה שאם המונופול אסור להפלות, כדאי למכור רק לשוק הראשון. Okay. ולעתים תגיעי למסקנה שהמונופול אסור להפלות, אבל עדיין כדאי לשני השווקים במחירה אחרת. וזה בדיוק הרעיון. תשלים את זה, זה נורא חשוב. טוב, עכשיו תראו את הסט של השאלות האמריקאיות, בואו נעבור עליהם זריז, אני צריך אתכם חדים ומרוכזים, כי אני היום גם רוצה לסיים מונופול מפלה מושלם, לדעת שזה מאחורינו. תראו. בהשוואה בין מונופול פשוט, מונופול הכוונה הלא מפלה, זה שמצד ימין. רגע, מה עם שאלה 3? לבין המונופול המפלה, עזבי את זה מיטל. לבין המונופול המפלה, בהשוואה בין המונופול הלא מפלה, לבין המונופול המפלה ניתן לקבוע כי. האם לא ייתכן ששניהם ימכרו אותה כמות? לא. לא נכון, תסתכלו. אם המונופול הלא מפלה מוכר לשני השווקים, אם המונופול הלא מפלה מוכר לשני השווקים, הוא מוכר בדיוק את אותה כמות כמו המפלה. ייתכן וסך הכל הכמות הנמכרת על ידי המונופול הפשוט, זה שאינו מפלה, תהיה גדולה מסך הכל הכמות הנמכרת על ידי המפלה. זה יכול להיות? לא. אין דבר כזה. תקשיבו, המונופול הלא מפלה יכול למכור או את אותה כמות כמו המפלה, או כמות יותר נמוכה. אין דבר כזה שהמונופול הלא מפלה ימכור כמות יותר גבוהה. שוב, אם המונופול הלא מפלה מוכר לשני השווקים, הוא ימכור את אותה כמות. אבל אם מוכר רק לשוק אחד, הוא ימכור בהכרח כמות נמוכה יותר. ייתכן ששניהם ימכרו סך הכל אותה כמות? כן. באיזה מצב זה יקרה? אם אנחנו אומרים שהלא מפלה ימכור לשני השווקים, הוא ימכור את אותה כמות. אם הלא מפלה מוכר לשני השווקים, הוא ימכור את אותה כמות. המחירים שיקבע המונופול המפלה מהשווקים, יהיו תמיד גבוהים מהמחיר שיקבע המונופול הפשוט. לא תמיד. לא נכון, תסתכלו. תסתכלו, המונופול הפשוט מוכר ב-42.5. האם המחירים האלה של המפלה תמיד הם גבוהים מזה? אחד גבוה והשני נמוך, כי אמרתי שהמחיר הזה הוא בטווח. לא בחצי, אבל בטווח. אז תמיד תזכרו שאם המונופול הלא מפלה מוכר לשני שווקים ויש מחיר אחיד, המחיר יוצא בטווח.
בשוק אחד המחיר יהיה גבוה יותר, בשוק אחד נמוך יותר. אז זה לא נכון. לכן התשובה הנכונה היא 3. שאלות עד לכאן. זה ברור? תתחיל להיות ברור? יופי. עכשיו אני רוצה שתראו את שאלה מספר 2. בואו תראו את שאלה 2. בואו תראו, חבר'ה, תסתכלו על הלוח. מונופול מוכר מוצר ללקוחות משני סקטורים שונים, כאשר המונופול יש לו את הכוח להפלות ביניהם. עקומת הביקוש של לקוחות סקטור א', Q שווה ל-C מינוס P חלקי 2D, עקומת הביקוש של לקוחות סקטור ב', Q שווה C מינוס P חלקי D, C ו-D קבועים וחיוביים מכאן ש... מה הולך פה בשאלה? מה זה עקומות הביקוש האלה? מה אתם רואים פה בעצם? אוקיי. קודם כל, אנחנו לא יכולים, הרבה פעמים נותנים לנו את עקומות הביקוש של פונקציה של Q. אנחנו לא רגילים לראות את העקומות ככה. תמיד אנחנו צריכים לבודד את P ולראות אותם. אז תראו, זה הביקוש של השוק הראשון, וזה הביקוש של השוק השני. זה Q1, זה P1, זה Q2, זה P2. מה שאני רוצה לעשות בכל שוק, אני רוצה לבודד את המחיר, לסדר את עקומות הביקוש בצורה שאנחנו מכירים אותם. אז בואו תראו. D1, תעזרו לי לסדר את זה. בואו נכפול את הכל בשתי D, זה יצא שני DQ1. אתם רואים מה אני עושה? אני כופל את כל המשוואה הזאת במה? שני D. זה יצא שני DQ1 שווה ל-C מינוס P1, נכון? בואו נעביר את זה לצורה שאנחנו מכירים. P1 שווה ל-C מינוס שני DQ1. מסכימים איתי? זו עקומת הביקוש בשוק הראשון. אני עושה את אותו דבר לעקומת הביקוש בשוק השני, מכפיל ב-D, וזה יצא לי אחרי סידור ש-P2 שווה ל-C מינוס DQ2. זאת עקומת הביקוש של השוק השני. שימו לב, יש לכם שתי עקומות ביקוש. עקומת ביקוש בשוק הראשון C מינוס 2DQ1, ועקומת הביקוש בשוק השני P2 שווה C מינוס DQ2. מה בולט לכם לעין שקורה בשתי עקומות הביקוש האלה? זה נכון, אבל מה יותר צריך לבלוט לכם באפליה? בדיוק. זה מה שצריך לבלוט בכם באפליה. שתי עקומות ביקוש שיוצאות מאותו חותך, אתם רואים את זה? חבר'ה, שתי עקומות ביקוש שיוצאות מאותו חותך, ותכף אני אראה לכם את זה מספרית, אולי הייתי צריך להתחיל בשלוש קודם. שתי עקומות ביקוש שיוצאות מאותו חותך, לא תהיה אפליה. אני אסביר לכם גם למה, אני רוצה להסביר למה. תקשיבו. איך אנחנו מחשבים את גמישות הביקוש בעקומות? אחת הדרכים לחשב גמישות ביקוש, ולימדתי אתכם את זה במפגש הראשון, הגמישות זה בעצם המחיר חלקי A מינוס P. ה-A זה החותך. החותך עם ציר המחיר. מה החותך עם ציר המחיר בשני אלה? C, נכון? הוא אותו דבר. ברגע שהחותך הוא אותו חותך, יצא שהגמישות בשוק הראשון שווה בדיוק לגמישות בשוק השני. עכשיו חבר'ה, אם הגמישויות שוות, אי אפשר להפלות. אתם יודעים למה? קודם כל, מבחינה טכנית, מה אתה עושה באפליה? אתה עושה MR1 שווה ל-MC. ואתה עושה MR2 שווה ל-MC. מאחר ומדובר באותו MC, הרי שבאפליה אפשר להגיד ש-MR1 שווה ל-MR2. עכשיו, MR1 שווה ל-MR2 זה תנאי לאפליה. אנחנו בשבוע שעבר ראינו, זוכרים את נוסחת הקשר בין MR ל-ED? MR הרי שווה, במקום MR1 אני יכול לשאום P1 כפול 1 מינוס 1 חלקי ED1. זוכרים את זה? זה נוסחת הקשר בין MR ל-ED. במקום MR2 אני יכול לשאום P2 כפול 1 מינוס 1 חלקי ED2. חבר'ה, תגידו, אם הגענו למסקנה שהגמישות בשוק הראשון שווה לגמישות בשוק השני, אם זה שווה לזה, מה יוצא? P1 שווה ל-P2. כלומר, בשני השווקים המונופול ימכור באותו מחיר. מה זה אומר? שלא תהיה אפליה. חבר'ה, מעכשיו, והיו לתוטפות מבין עיניכם, כל עוד שתי עקומות ביקוש יוצאות מאותו חותך, המונופול לא יכול להפלות. ולכן התשובה כאן, שהמונופול לא יפלה במחיר המוצר בין שני השווקים. לא נכון להגיד שהמחיר לקוחות מסקטור א' גבוה יותר, לא נכון שלמחיר לקוחות מסקטור ב' יהיה גבוה יותר, זה אותו מחיר. לא ניתן לדעת באיזה... בשני השווקים המונופול לא מפלה והוא קובע אותו מחיר.
עכשיו, מי שלא מאמין לפיתוח המתמטי פה, אז אפשר לקחת דוגמה מספרית, וזה בדיוק מה שעושה שאלה מספר 3, ואני אראה לכם שעם מספרים ממש רואים את המחירה אחיד. אפשר להתקדם? כן, כן. אוקיי, ל-3, שזה אותה שאלה בשינוי הדרת, רק מספרית. בואו תראו את שאלה מספר 3 שאומרת ככה. סתכלו. שאלה 3 אומרת ככה. תהיו מרוכזים. מונופול מוכר מוצר לשני שווקים, להלן פונקציית הביקוש בכל שוק. תסתכלו. בשוק הראשון הביקוש הוא פי 1 שווה, כמה כתוב שם? 80 מינוס 2Q1. ובשוק השני, פי 2 שווה 80 מינוס 3Q2. האם אתם רואים שמדובר בשתי עקומות ביקוש שיוצאות מאותו חותך? כן. דבר ראשון. עכשיו, למונופול הוצאה שולית חיובית וגבוהה. באפליה מדרגה הזאת, היא מדרגה שלישית שאנחנו מראים, שימו לב, אני לא מראה לכם MC ששווה ל-Q או 2Q, אני אומר לכם תמיד MC קבוע. בואו נזרוק סתם MC קבוע, חיובי וקבוע, בואו ניקח MC 20 או 10, מה שאתם רוצים. קחו איזשהו MC, אני רוצה פעם אחת לפתור לכם, להראות לכם שבאמת לא תהיה פה אפליה. אם אני לוקח MC שווה 20, MR1 זה 80 מינוס 4Q1, ו-MR2 זה 80 מינוס 6Q2, נכון? אני משווה בין MR1 ל-MC. תראו, MR1 זה 80 מינוס 4Q1 שווה 20, תעבירו אגפים, יצא לכם 60, Q1 יצא 15. בשוק הראשון המונופול מוכר 15, באיזה מחיר? 80 פחות 30, 50. זה בשוק הראשון. שימו לב שאני מנסה לעשות אפליה. מה יצא לי, לדעתכם? שאי אפשר להפלות, נכון? בואו נוכיח את זה. MR2 שווה ל-MC. MR2 זה 80 מינוס 6Q2 שווה ל-20. תעבירו אגפים, Q2 יצא לכם 10. אם Q2 שווה ל-10, מה פי 2 שווה? 50. תסתכלו, למרות שעשיתי MR1 שווה ל-MC ו-MR2 שווה ל-MC, מה יצא לי בעוד במחיר? זה, למה? שתי עקומות ביקוש שיוצאות מאותו חותך, ייתנו לי בדיוק אותה גמישות ביקוש. תראו, מי יכול לחשב לי, חבר'ה? מי יכול לחשב לי מה גמישות הביקוש כאן, בנקודה הזאת? אני יכול לעשות הרי הגמישות, זה 50, חלקי החותך הוא 80 פחות 50. כמה זה 50 חלקי 30? 1 ו-2/3. גם כאן יצא אותו דבר, תסתכלו, זה אותו מחיר. הגמישות תצא 50 חלקי 80 פחות 50, זה יצא גם 1 ו-2/3. אם הגמישות בנקודת שיווי משקל היא זהה, לא ניתן להפלות מחיר, וזה מה שקורה בשני עקומות שיוצאות מאותו חותך. תגידו, האם המונופול ימכור כמות שווה בכל שוק באותו מחיר? הכמויות לאו דווקא שוות, תראו, בגלל שהשיפוע שונה, הכמות חייבת להיות שונה, פה 15, פה 10. אז כמות שווה זה לא נכון. האם נכון לומר שהמונופול ימכור את המוצר לשני השווקים במחיר שונה בכל שוק? לא. לא, אמרנו אי אפשר להפלות. הפדיון של המונופול יהיה שווה בשני השווקים? לא. לא, זה אותו מחיר, אבל הכמויות שונות, אז הפדיון לא יהיה אותו פדיון. הרווח של המונופול בשוק הראשון ובשוק השני יהיה זהים? לא. כי שוב, איפה שהפדיון יותר גדול, במקרה הזה גם הרווח יותר גדול, כי זה אותו מחיר. זה אותו מחיר. גם כמויות שונות. רגע, למה 4 לא נכון? בואי, תחשבי איתי את הרווח. תעשי 50 כפול 15 פחות 20 כפול 15, ותעשי פה 50 כפול 10 פחות 10 כפול 20, ותראי שהרווח שונה. ולכן זאת שאלה שבה כל התשובות האחרות אינן נכונות. קוראים, יש שאלות כאלה. כן. אריק, רק שאלה, MC 20, איפה הבאת את זה? המצאתי. בגלל שאמרו לי שהמונופול הוצאה שולית חיובית וקבועה, המצאתי, אתה יכול לקחת MC 10, אתה יכול לקחת 30, מה שאתה רוצה. עכשיו, שוב, מי שהבין את זה מראש, לא חייב לקחת מספרים. לקחתי מספר כדי להמחיש לך את זה, אבל שם אתה יכול לדעת שלא תהיה פה אפליה. שאלה עם טריק קטן היא שאלה 4. לא טריק, כאילו משהו מתמטי כזה. בואו תראו את 4. בואו נגדיל את זה קצת. 100. 100, אוקיי. מונופול מפלה מוכר לשני סקטורים, א' וב'. עקומת הביקוש למוצר בסקטור א' היא פי שווה 100 מינוס 2Q. בואו כבר נרשום את זה. D1, פי 1 שווה 100,
מינוס 2Q1. לינארית רגילה. עקומת הביקוש למוצר בסקטור ב' היא לינארית רגילה, אבל אני לא יודע את המשוואה. רגילה. כמו כן נתון שבנקודת שיווי המשקל, הכמות הנמכרת בסקטור א' היא Q1 שווה 10, ושגמישות הביקוש בסקטור ב' בערך מוחלט, פה הגמישות ED2 בערך מוחלט שווה ל-2. אז רגע, זה יכול להיות מינוס, מינוס וגם 2, אתה לא יכול לדעת מה השפעה. אז בערך מוחלט, אומרים 2. לא, במשפעה, בדי. אתה יכול לדעת כמו שיש לך מינוס 2 Q פה, אז כן. גם פה יהיה לך מינוס 2 או פלוס 2 Q. כי השיפוע כאילו 2, לא? לא. לא הבנתי. לא, אף אחד לא מכריח. זה לא הכרחי שזה יהיה ככה. למה, מאיפה זה? כי השיפוע זה בעצם המקדם שלו, לא? המקדם של הקיו. נו, אז מה הקשר בין זה שפה זה מינוס 2 לפה? כי אמרו לך שהשיפוע פה גם 2. מה, גמישות זה לא שיפוע? לא, רשמו לך שיפוע. לא, גמישות, גמישות. חבר'ה, תסתכלו מה אומרים, נותנים את הנתונים האלה ושואלים אותי באיזה מחיר המוצר יימכר בסקטור ב'. מה רוצים ממני? תראו, קודם כל את המחיר בסקטור 1 אתם יודעים. ציבו פה 10, אתם יודעים כמה הוא נמכר ב-1. שוק הראשון הוא נמכר ב-80. אוקיי, נכון, יש את נוסחת הקשר, אבל תראו, יש דרך הרבה יותר קלה. נכון שהמונופול הזה מפלה? אם המונופול הזה מפלה, אחד התנאים להפליה זה MR1 שווה ל-MR2. אחד התנאים להפליה זה MR1 שווה ל-MR2. האם אתם מסכימים עד לכאן? זה מונופול מפלה. במקום MR1 אני יכול לרשום 100 מינוס 4Q1, נכון? זה במקום MR1. תכף נציב פה את ה-10. במקום MR2 אני יודע את הגמישות. אז אם אתה יודע את הגמישות ואתה רוצה MR, תציב את נוסחת הקשר. תיקח את P2 כפול 1 פחות 1 חלקי 2, נכון? מה הכמות שהם מוכרים בשוק הראשון? 10, נכון? אז מה זה יוצא פה? 60. 60 שווה לפי, לחצי P2. למה P2 שווה? זאת אומרת, בסקטור, בשוק השני המוצר יימכר ב-120. יש כאלה שעושים את זה עם הגמישויות. למשל, הם אומרים, בואו נחשב את הגמישות בשוק הראשון. תראו, אני אראה לכם איך סטודנטים לפעמים מגיעים לזה. מה הם אומרים? אומרים, תחשבו את הגמישות בשוק הזה. תסתכלו כולם רגע, אני רוצה לראות לכם עוד משהו שלא תמיד יעבוד לכם, אבל אפשר, גם, יש בו איזה סוג של היגיון. הרי המחיר בשוק הזה, בשוק הראשון, אם הכמות היא 10, המחיר הוא 80, מסכימים? אני יכול לחשב פה את הגמישות בנקודת שיווי משקל. הגמישות שווה למחיר חלקי החותך 100 פחות 80, מסכימים? מה הגמישות יוצאת פה? 4, נכון? עכשיו חבר'ה, תראו, אם הגמישות פה היא 4 והמחיר הוא 80, כאשר הורדתי את הגמישות, מה המחיר חייב להיות בשוק השני? מעל 80, נכון? הרי מה, יש קשר בין הגמישות, אני מסביר, יש קשר בין הגמישות לבין המחיר. ככל שהגמישות גבוהה יותר, ראינו פעם, המחיר נמוך יותר. וככל שהגמישות נמוכה יותר, הרגישות נמוכה יותר, המחיר גבוה יותר. אם הגמישות פה היא 4 והמחיר הוא 80, כשאתה מוריד את הגמישות ל-2, מה המחיר חייב להיות? מעל 80. חפשו פה מחיר מעל 80. אבל זה אחרות. בדיוק. בגלל זה, וגם אני יכול לתת פה מחיר 180. מה זה בעיה לתת מחיר כזה? אז עדיף להגיע לזה בחישוב. אבל אני רוצה לכם את הקשר גם, בסדר? האם זה בסדר? תזכרו את הדבר הזה, את השאלה הזאת. מדי פעם. לפעמים אנחנו אוהבים. טוב, 5. הנה 5. תראו. איך אנחנו עם הזמנים? חבר'ה, תסתכלו על השאלה הזו. בענף מסוים פועל תיאטרון מסחרי אחד. הכוונה שהתיאטרון הוא במקרה הזה מונופול. גם אמרנו תיאטרון באזור גיאוגרפי מסוים, הופך להיות סוג של מונופול. ענך שעקומת הביקוש לינארית רגילה, ושההוצאה השולית של התיאטרון חיובית וקבועה, גמישה לחלוטין. שימו לב למילים, חבר'ה זו שאלה שמבוססת על מלל. ידוע שעד כה נמכרו כרטיסי התיאטרון במחיר אחיד לכל הצרכנים, שמורכבים גם מצעירים וגם מקשישים. כלומר, מצב מוצא, אני רושם ככה, מצב מוצא,
מונופול לא מפלה. תגידו, הוא לא מפלה, אבל הוא מוכר לשניהם או רק לאחד? לשניהם, כי רשום לך. כרטיסי הטרלון לכל הצרכנים, שהצרכנים מורכבים מצעירים וקשישים, בדיוק. אני כאילו בנקודה שלוש. כלומר, מכירה לשני השווקים, בדיוק. זה מה שהתכוונתי בהתחלה. מה זה נקודה שלוש? את זוכרת שאם ה-MR, למשל, אם ה-MR חותך את ה-MC, אם ה-MC חותך את ה-MR, יש מצב שבאי אפליו חותך בשלוש נקודות, 1, 2, 3? למה אמרתי שבנקודה 3? כי רשום לך שהוא מוכר לכל הצרכנים, שזה גם צעירים וגם קשישים. כלומר, הוא לא מונופול שלא מפלה, שמכר למשל רק לצעירים, לשניהם. עכשיו, אתה הוחלט למכור לקשישים תיאטרון במחיר, סליחה, אתה הוחלט למכור לקשישים כרטיסי תיאטרון מוזלים, מזילים את, את המחיר לקשישים, עם הצגת תעודת זהות, ולהעלות את המחיר לצעירים. כלומר, מה המונופול הפך להיות? מפלה. מפלה. כעת, מפלה. שמוכר כמובן, מפלה תמיד מוכר לשני שווקים. אין מפלה שמוכר את שוק אחד, אחרת בין מי למי הוא מפלה? לא, אחרת בין מי למי הוא מפלה. אין אפליה. טוב? עכשיו, הנח שהתיאטרון פועל ברציונות למקסמת רווחיו. תגידו, עברנו מונופול לא מפלה, מפלה. האם זה אומר שהתיאטרון ימכור בסך הכל יותר כרטיסים? לא בהכרח. התשובה במקרה הזה היא לא, לא רק לא בהכרח. למה? כי אם כאן מכרתי לשני השווקים 6,500, הייתי בשלוש, גם במפלה אני מוכר אותו כמות. אמרתי, אם אני מוכר לשני השווקים, סך הכל הכמות שאני מוכר היא אותו דבר כמו בעצם אם אני מפלה ומוכר לשני השווקים. אז בסך הכל יותר כרטיסים זה לא יקרה פה. האם רווחי התיאטרון יעלו בהכרח? למה? מי לא מפלה למפלה? בטח שהרווחים עולים. האם, מה זה רווחתם של הצרכנים הצעירים? הכסף שנשאר. מה זה רווחתם של הצרכנים? עודף הצרכן. חבר'ה, רווחתם של צרכנים זה עודף צרכן. האם נכון שעודף הצרכן של הצרכנים הצעירים ירד? כן. אם הם קונים פחות כרטיסים במחיר גבוה יותר, כי רשום לי שהעליתי את המחיר לצעירים, אם העליתי את המחיר לצעירים, מה קרה לכמות שלהם? ירדה. מה קרה למשולש שמבטא את עודף הצרכן שלהם? קטן. זה נכון. כי העליתי את המחיר לצעירים, אז הרווחה שלהם תקטן. טענות ב' וג'. זו הייתה שאלה מתוך מבחן אגב, תראו, לא שאלה קשה. אגב, השאלה הזאת עברה אבולוציה. אמרתי, הרי מי שאלות שאנחנו משכללים אותן, ואני הולך דווקא לשאלה ששכללנו, שכבר תראו את זה באותה מכה, כי הבנתם את השאלה הזאת, נכון? בואו נלך לשאלה מספר 9, נדמה לי, שממש כתבנו אותה לאחד המבחנים האחרונים. ואני אחזור לכל השאלות שאני מדלג. תראו. הנה, הסתכלו את השאלה הזאת שהיא, רבותיי, ההיסטוריה גם חוזרת, אז בואו תראו רק את השאלות. בעיירה קטנה פועל קו אוטובוס אחד שמוכר כרטיסי נסיעה ליעד מסוים, תוך קביעת מחיר אחיד לשתי קבוצות האוכלוסייה שנוסעות בו, גם הפעם לא גיוונו צעירים וקשישים. שימו לב שמצב המוצא לא מפלה, בדיוק כמו בשאלה הקודמת. אבל שימו לב מה אמרנו. כעת מתאפשרת אפליה במחיר של הכרטיס בין שתי קבוצות האוכלוסייה, כאשר הקשישים משלמים פחות עבור הכרטיס. עכשיו קו פועל ברציונליות למקסמת רווחיו, כתוצאה מקו. קודם כל, האם ייתכן שרווחי הקו לא השתנו? לא. בהכרח יגדלו ממצב של לא מפלה למפלה, בטוח הרווחים עולים. נכון. האם נכון לומר שעודף הצרכן של הקשישים יעלה? האם עד כאן זה נכון? כן. כי הם משלמים עכשיו פחות וקונים יותר. האם עודף הצרכן של הצעירים לא ישתנה? לא. הוא בהכרח יקטן. וסטודנטים חשבו שבגלל שלא כתבתי כאן בשאלה, כאשר הצעירים משלמים יותר, אתם חייבים לדעת את זה, שאם הייתי מונופול, אם הייתי מונופול לא מפלה, שמכרתי במחיר 42.5 לכולם, ועכשיו אני הופך מפלה בדיוק, לאחד הקבוצות המחיר יורד, ולאחד הקבוצות המחיר עולה. כלומר, באחת הקבוצות עודף הצרכן ירד, ובאחת הקבוצות עודף הצרכן יעלה, חייבים לדעת את זה. ולכן זה לא נכון, כי החלק השני הוא לא נכון. כי זה הרעיון באפליה. באפליה, אתה, גם הראיתי לך את זה מתמטית. אתה מפלה אם אתה מוריד אותה. נכון, גם אז תהיה אפליה. אבל אז כאילו הרווחים שלו יקטנו, אתה... בדיוק, בדיוק, בגלל זה זה חייב להיות. האם ייתכן שסך העודף יגדל? חבר'ה, עוד לא... עוד לא... חבר'ה, דקה, דקה, דקה. לא דיברתי איתכם, לא דיברתי איתכם עדיין על סך העודף במקרה הזה. הרי מה זה סך העודף? סך העודף, הרווחה, מה שקראנו רווחה כוללת, מורכבת באופן כללי מעודף יצרן ועוד עודף צרכן, נכון? במקרה שלנו זה עודף יצרן פלוס עודף צרכן קשישים פלוס עודף צרכן
צעירים. למה? כי בעצם המונופול הפך להיות מפלה. אז יש בעצם את הרווח שלו, יש את עודף הצרכן של אוכלוסיית הקשישים ועודף צרכן של אוכלוסיית הצעירים. מה קרה לעודף היצרן שלו בעקבות האפליה? עלה. מה קרה לעודף הצרכן של הקשישים? עלה גם, הם קונים בעצם במחיר יותר נמוך, כמות גדולה יותר. מה קרה לעודף הצרכן של הצעירים? האם אפשר לדעת מה יקרה לסך העודף? לא. אז ייתכן שהוא יגדל, סביר להניח שהוא יגדל, ייתכן שהוא יגדל. ג' זו האבולוציה פה של השאלה הזאת. שאלות. אבל בכללי אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. בדרך כלל זה לוקח, זה מושך סך הרווחה כלפי מעלה. למה ייתכן לבלבל? זה ייתכן שזה, תראה, שאתה רואה את זה, זה ייתכן. אתה רואה שתיים למעלה, אחד למטה. אבל אין לך מספרים, אתה לא יודע מי יותר משפיע חזק. אני חוזר חזרה לאיפה, איפה עצרתי, באיזה שאלה? חמש. חמש. בית חמש פתרנו פה? כן. טוב, שש. בואו תראו רגע את שש. בואו תנסו רגע להבין מה קורה בשש, נסביר את זה. רגע, סליחה שאני מתקלתי איתך בכוונה, אבל ייתכן ש... כאילו, בגלל שאני לא יודעת, ייתכן גם שהוא יקטן, אבל נגיד, לצורך העניין, אם התשובה של סבירות גבוהה שיקטן... לא סבירות, אם היה ייתכן שיקטן זה גם נכון. כי זה לא חד משמעי, זה יכול להיות... בדיוק, בדיוק. אז אני אומר, הוא אמר נכון, אם בוודאות משהו לא, אז הוא ייתכן שיקרה. טוב, בשוק המתכות קיים מונופול שמכר את סחורתו בישראל וברצועת עזה. שני שווקים נפרדים, מאז ההתנתקות בטא. עד עתה נמכרה סחורתו במחיר נמוך יותר בעזה מאשר בישראל, כלומר במצב מוצא, מה המונופול היה? מפלה. מפלה. מצב מוצא? מפלה. כלומר, יש לי... המחירה לעזה מחיר יותר נמוך, המחירה בישראל מחיר יותר גבוה, הייתה אפליה במצב המוצא. כעת עקב סגירת המעברים, מוכר המונופול את סחורתו רק בישראל. כלומר, הוא הפך כעת ללא מפלה, שמוכר באיזה נקודה? בנקודה אחת. כלומר, רק לשוק אחד. שימו לב, עברתי ממפלה ללא מפלה, אבל שמוכר רק בשוק אחד. תזכרו את התובנות האלה, כי זה יעזור לנו בתשובה. כתוצאה מכך, האם רווחיו בהכרח יקטנו? כן, לא בטוח. למה? כן, מה? יכול להיות שעד עכשיו הוא היה בשני השווקים. כן. הוא היה עד עכשיו בשמחר בשווקים, כי הממשלה קפתה על כך. אבל הוא הפלא, אבל הוא הפלא. הוא מכר במצב, רבותיי, במצב המוצא הוא מכר... השאלה הראשונה. רגע, נכון. במצב המוצא הוא הפלא, בחר לשני שווקים, עכשיו הוא לא מפלה מוכר שוק אחד, בטח ובטח... שהרווחים שלו יקטנו. כלומר, אם מספיק שהוא היה מוכר לשני השווקים ולא מפלה, הרווחים היו קטנים, בטח שאם זה לשוק אחד, הרווחים שלו קטנים. אז זה נכון. אבל אני רוצה בכל זאת שתראו כמה דברים פה. ייתכן ורווחיו לא ישתנו, זה לא. הכמות הנמכרת בסך הכל לא תשתנה. היא בהכרח תרד. אם הוא היה מוכר בנקודה 3 לשני השווקים, אבל פה הוא מוכר רק בנקודה 1, אז הכמות בהכרח תקטן. עכשיו תסתכלו, ייתכן שהמחיר בישראל לא ישתנה, והכמות הנקראת בסך הכל לא תשתנה. קודם כל, זה כבר פוסל. אבל לגבי המחיר בישראל, אתם זוכרים שעשיתי איתכם את ה... רשמתי לכם את הנתונים של שאלה אחת, אז כתבתי לכם שכאשר הוא מפלה, הוא מוכר, הכמות בשוק הראשון הייתה 4,500, והמחיר יצא לנו 55, והכמות בשוק השני הייתה 2,000, והמחיר... לא, המחיר 30, זה באפליה, זה באפליה. אם הוא לא מפלה, הייתה לי את הנקודה אחת, והייתה לי את הנקודה 3, נכון? בנקודה 3 אמרנו שהכמות היא של שני אלה ביחד 6,500, והמחיר הוא 42.5. שימו לב, נקודה אחת, מי שזוכר, זה בדיוק הייתה התוצאות של שוק אחד. למה? כי בנקודה אחד, איך אתה מוצא אותה? אתה עושה MR1 שווה ל-MC. גם פה אתה עשיתי MR1 שווה ל-MC. אז פה התוצאות יצאו 4,500, והמחיר הוא 55. עכשיו, זה עוזר להמחיש לכם את השאלה. זה היה מונופול מפלה שמוכר לשני השווקים במחירים שונים, ועכשיו הוא הפך להיות לא מפלה שמוכר רק לנקודה הזאת. אז מה אפשר להגיד על המחיר בישראל? המחיר הוא באמת לא השתנה בישראל. אבל מה קרה לכמות בסך הכל? השתנתה. הייתה 6.5 והפכה להיות 4.5. אבל שימו לב שהמחיר בישראל לא השתנה. זאת אומרת שאם הוא מוכר לשוק הראשון, לא יכול להיות המחיר לא השתנה. לא.
אם הוא היה מוכר השוק הראשון, המחיר לא היה משתנה, אבל הוא ירוויח פחות, כי אין לו את השוק השני, והוא לא מפלה במחיר. בואו נלך לעוד שאלה. הנה, שאלה 7, עוד שאלה שאני רוצה כן להדגיש אותה, כי יש שם את הנושא של הגמישות. בואו תסתכלו. תסתכלו בבקשה על שאלה מספר 7. נתון מונופול שמוכר מוצר לשני שווקים שונים, הנח מודל לינארי רגיל. ידוע שגמישות הביקוש בערכה המוחלט בנקודת שיווי המשקל בשוק הראשון היא 1.2, וגמישות הביקוש בערכה המוחלט בנקודת שיווי המשקל בשוק השני היא 1.4. קודם כל שאלה, האם המונופול הזה מפלה? כן. חד משמעית כן. אם הגמישויות בנקודת שיווי משקל שונות, מה אפשר להגיד על המחירים? שונים. זוכרים מקודם עשיתי פי 1 כפול 1 מינוס 1 חלקי ED, שווה לפי 2 כפול, נכון? ראיתי שאם הגמישויות שונות מה המחירים? עכשיו תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. יש לי שוק ראשון. יש לי שוק ראשון. ויש לי שוק שני. מה הגמישות בשוק הראשון? מה ED 1? 1.2 בערך מוחלט. ומה הגמישות בשוק הזה? 1.4. חבר'ה, איפה שהגמישות נמוכה יותר, מה המחיר בשוק הראשון? גבוה יותר. פה בוודאות המחיר יהיה גבוה יותר, ואיפה שהגמישות גבוהה יותר, הצרכנים יותר רגישים למחיר, פי 2 נמוך יותר. מה, המחיר בשוק הראשון בהכרח יהיה גבוה יותר מהמחיר בשוק השני, אפשר לדעת את זה רק מהגמישויות. אז שימו לב, מחירו של המוצר בשוק א' גבוה יותר זה נכון. ככל שהגמישות נמוכה יותר, צרכנים פחות רגישים למחיר, ואפשר לקבוע להם מחיר יותר גבוה. עכשיו, סתכלו מה אומר ב', בואו נראה אם אתם מבינים את המלל פה. הפדיון השולי בנקודת שיווי משקל בשוק א', שווה לפדיון השולי בנקודת שיווי משקל בשוק ב'. כן, זה מונופול מפלה. בדיוק. חבר'ה, זה מונופול מפלה. הרי מה עשינו באפליה? באפליה אנחנו יודעים ש-MR1 שווה ל-MC, MR2 שווה ל-MC, אז ברור שבנקודת שיווי משקל, MR1 שווה ל-MR2. הפדיון השולי בשוק הראשון, בנקודת שיווי משקל, שווה לפדיון השולי בשוק השני. זה מה שאומר סעיף ב'. האם זה אומר שהרווח בנקודת שיווי משקל בשני השווקים שווה? אף אחד לא אמר את זה. יש לך מחיר בשוק אחד עם כמות בשוק אחד. יש לך מחיר בשוק השני עם כמות בשוק השני. תראו, יכול להיות מצב שהרווח שווה, אבל ברוב המקרים הרווח יהיה שונה. אף אחד לא אמר פה, לא דיבר פה על הרווח. תשובה הנכונה, תענות על לבד. שאלות. שאלה 8, כמו שהיא, קופי פייסט מאחד הבחינות. בואו תראו את 8. היא שאלה כאילו כאילו 8. מה? לא, אבל לא, טוב, נראה תכף. חבר'ה, הסתכלו. הסתכלו שאלה 8, אני רוצה גם היום לעשות מפלה מושלם, תהיו איתי. מונופול שמייצר מוצר מסוים, מוכר אותו לשני ירידים בשני מקומות שונים, הכוונה, שני שווקים מופרדים. עקומת הביקוש למוצר ביריד הראשון, פי 1 שווה 11 מינוס Q1, ועקומת הביקוש למוצר ביריד השני, פי 2 שווה ל-8 מינוס Q2. הניחו שהעלות היחידה שקיימת היא עלות החזקת המלאי, זה עלות שולית כמובן, בסך שקל ליחידה. הניח שכל המלאי נמכר עזבו, פעם התעסקנו עם מלאי, היום לא. יש לי כאן מונופול שניצב מול שני שווקים שונים. שאלה ראשונה לי אליכם, האם המונופול הזה יכול להפלות בין השווקים? כן, למה? כי זה לא יוצא מהמלאי. לא יוצא מאותו חותך. קודם כל תזהו האם יוצא מאותו חותך או לא. אפשר להפלות. עכשיו סתכלו, מה כתוב לי בתשובות? בשתי התשובות הראשונות רשום, אם נאסרת עליו אפליה, אז הוא ימכור במחיר כזה וכזה, כמות כזו וכזו, בג' אומרים, אם הוא יפלה. אמרתי לכם, תמיד יותר קל להתחיל עם המפלה. אז בואו נעשה את זה. ברשותכם אני מקצר. אני רושם MR1 שווה ל-MC. מה זה MR1? 11 מינוס 2Q1 שווה מה MC1, נכון? למה Q1 שווה? 5. ו-P1 שווה, אני מציב אותו כאן, 11 פחות 5 זה 6. זה מחירה לשוק הראשון. MR2 שווה ל-MC. בסדר שאני מקצר ככה? אוקיי, MR2 זה 8. מינוס 2Q2 שווה ל-1, Q2 שווה 3.5, נכון? ו-P2 שווה 8 פחות 3.5 זה 4.5. שימו לב, כאשר המונופול מותר להפלות,
הוא מוכר בסך הכל 8.5 יחידות, 5 לשוק הראשון במחיר 6, ועוד 3.5 לשוק השני במחיר 4.5. בואו נלך לג' נראה אם זה מזה. אם הוא יפלה, הוא ימכור 5.75 בשוק הראשון ו-2.75 בשוק השני. תעיפו את התשובה הזאת. בואו נראה עכשיו. כן, כנראה, כן. טוב, אם נאסרת אפליה, תקשיבו, אם נאסרת אפליה, אין מנוס, מה צריך לעשות? מצרפי. להתחיל מצרפי, תראו איך נעשה את זה מהר. יש לי את הביקוש בשוק הראשון. בואו נבודד אותו, תסתכלו. כדי לעשות מצרפי, אני יכול לעשות דבר כזה. Q1. רגע, בואו נראה אם יש לי מקום לעשות ככה. כאן. כן. Q1 שווה 11 מינוס P1. Q2 שווה 8 מינוס P2. מחברים את הכל לעקומת ביקוש מצרפית. מקבלים Q מצרפי שווה 19 מינוס 2P. מעבירים את הכל, מקבלים ש-P שווה 19 חלקי 2 זה 9.5? 9.5 מינוס חצי Q. בסדר? MR מצרפי, 9.5 מינוס Q מצרפי. עכשיו תראו, אני משווה את MR המצרפי ל-MC. כשאני משווה את MR המצרפי ל-MC, אני מקבל 9.5 מינוס Q מצרפי שווה ל-1. מה ה-Q המצרפי? כמה אני מוכר? 8.5. עכשיו, כשאני לא מפלה, אני מוכר 8.5, זה לא צריך להפתיע אתכם, כי בסך הכל שהפלתי ומחרתי שני השווקים, כמה מחרתי? 8.5. צריך להיות אותו מספר אם אתה מוכר לשני השווקים. עכשיו, כמובן שאם היה לי זמן, הייתי מסרטט בכל זה. מה המחיר האחיד שאני אקבע למוצר? מציבים את ה-8.5 איפה? בביקוש המצרפי, הנה הוא כאן. תציבו כאן, בבקשה, 8.5. חצי כפול 8.5. חמש נקודה 25 יהיה המחיר האחיד שהמונופול יקבע. עכשיו יש לי שאלה. אם הוא מוכר בסך הכל 8.5 ויש לי את המחיר הזה, איך אני אדע כמה הוא ימכור לשוק הראשון ולשוק השני? איך אני אדע כמה לשוק הראשון במחיר הזה וכמה לשוק השני? כי אני יודע שבשוק הראשון זה אותו מחיר. שאלתי איך אני אדע. תציב את זה פה, תסתכלו. תמצא, יש לך את המחיר האחיד, 11 פחות, תעשה לי בבקשה 11 פחות 5.25. 5.75 זה הכמות בשוק הראשון, ו-8 פחות... 2.25. זאת אומרת, שימו לב על בית, אם נאסרת עליו אפליה מחיר, הוא ימכור ביריד הראשון 5.75, ביריד השני 2.75, וכל אחד מהם במחיר של 5.25. אני לא הבנתי למה אתה מצרפי, אז אתה מציב במקום P1 ו-P2, ו-P2. למה, סליחה? למה אתה מצרפי? כן. אתה דוחף בתור P1 ו-P2. תראי, אני אסביר. זה המחיר האחיד שאני כמונופול מוכר לשני השווקים. עכשיו, כמה אני מוכר בטוטל, בסך הכל? 8.5. אם את רוצה לדעת כמה יחידות תמכרי בכל שוק בנפרד, לאן אני אלך עם המחיר? לשווקים עצמם, נכון? אבל זה המצרפי, זה לא באמת פי אחד. הרי אנחנו יודעים שברגע שיש אפליה, או נגיד מי לא מפלה, או קוראים למפלה, או לא משנה מה, אני יודעת ש-525 לצורך העניין צריך להיות ביניהם. לא משנה, רגע, אני רוצה להסביר. זה המחיר, איך השם? אפרת. זה המחיר האחיד שאני מוכר לשני השווקים. אני מוכר ב-5.25, בסך הכל לשניהם, 8.5 יחידות. אני רוצה לדעת מתוך ה-8.5 כמה קונה השוק הראשון והשוק השני. זוכרת... במצב שהוא לא מפלה. במצב שהוא לא מפלה. זוכרת שבכלכלה למנהלים היה לנו מצב כזה, תסתכלי רגע. יש לנו שוק אחד, כולם להסתכל, זה יעזור לכם. זה שוק שתיים. והנה השוק המצרפי, זוכרים את זה? במיקרו, בכלכלה מנהלים, זה PQ, זה PQ, וזה PQ, וזה שוק אחד, זה שוק שתיים, וזה מצרפי. עכשיו, אצלנו זה דבר כזה, אני עושה את זה בקצרה. זה למשל ה-D, זה למשל ה-MR, וזה ה-MC, בסדר? מצאנו שהכמות הכוללת יצאה לי 8.5, מסכימה? מה המחיר האחיד יצא לנו? 5.25. עכשיו, את זוכרת, בכלכלה מנהלים אמרנו שהמחיר תמיד נקבע בשוק. אני רוצה לדעת במחיר הזה כמה כל קבוצה תקנה. אני רץ עם המחיר הזה לשווקים, זה בדיוק כמו שעשיתי, שהצבתי את המחיר הזה בכל שוק, ואז מצאתי שבשוק הראשון יקנו 5.75,
75, וכמה בשוק הזה? 2.5. זה בדיוק זה. במחיר האחיד, אלה יקנו ככה, אלה יקנו ככה, ובסך הכל תימחר לה 8.5 יחידות. לא צריך אבל לבדוק את עצמנו בכלל זה? אם בכלל יהיה כדאי לו לאחר... חד משמעית צריך לעשות את זה. חשבתי שאם אני לא אגיד את זה, זה יעבור חלק, צריך לעשות את זה. אומרים פה... אומרים כאן הערה נכונה, חבר'ה, אף אחד שלא ירוץ בלי סרטוט, אני לא יכול לדעת, אתם זוכרים שאמרתי שיכול להיות רלוונטי ש-MR ו-MC יחתכו בשלוש נקודות? ואמרתי לכם מראש, אתה לא יכול לדעת אם אתה בנקודה אחת או בשלוש. כאן הנחתי שאנחנו נמצאים בנקודה שלוש, אתה יודע למה הנחתי את זה? כי ה-MC הוא אחד, הוא נורא נמוך. אתה מבין? ה-MC הוא נורא נמוך, יכול להיות שהוא יחתוך רק בשוק האחד. אבל אין ספק שצריך היה לסרטט את זה ולבדוק את הדבר הזה. אבל אני כמעט בטוח שאין כאן חיתוך עם MR1. כלומר, החיתוך הוא רק ב-MR המצרפי. אם נסרטט את זה, נוכל לראות את זה. חד משמעית אני אומר לך. חד משמעית אני אומר לך. ואני חושב שגם כתבתי שאלה כזאת באחת הבחינות, בתורת המחירים. אני כמעט בטוח שיש כזאת שאלה. חייבים לבדוק את זה. טוב, שאלה 9 עשיתי איתכם, נכון? כן. זה כיף. מה עם שאלה 10? כמה היא חשובה לי? הייתה אותה באחת הבחינות. תקשיבו. תקשיבו. אני רוצה שאת שאלה 10 תעשו בבית, אני רק רוצה לתת טיפ קטן. שאלה 10 אתם עושים בבית. אני רק רוצה לתת טיפ קטן לגבי שאלה 10 איך לפתור אותה. אני מקריא אותה ואז אני עובר לנושא הבא. מונופול מוכר את תוצרתו לשני שווקים נפרדים א' וב'. למונופול הוצאה שולית קבועה בייצור המוצר. יש לו איזושהי הוצאה שולית. הביקוש למוצר בשוק א' הוא 120 מינוס Q, הביקוש למוצר בשוק ב' 100 מינוס חצי Q. בהנחה שיצרן מוכר את המוצר בשני השווקים, בבקשה, שאלה כזאת, אם אתם יודעים לפתור אותה נכון, קחו MC כמו שלקחתי באחת השאלות הקודמות, MC שווה ל-10, MC שווה ל-20, ותפתרו אותה על סמך ה-MC שאתם לוקחים, יהיה לכם הרבה יותר קל לפסול ולקבל את התשובות מאשר בלי MC. אז קחו בבית למשל MC שווה 20, תפתרו אותה, תחזרו אליי עם תשובה שבוע הבא. חבר'ה, כותרת, מונופול מפלה מושלם. בקיצור, מ-מ-מ-מ. מונופול מפלה מושלם. חומר שהוא קל, קל, קל. מונופול מפלה מושלם. יש כאלה שאתם יכולים לרשום גם אפליה מדרגה ראשונה. כדי להיות, חבר'ה, כדי להיות, לתפוס את הקשב שלכם, אני מעדיף להכתיב כמה משפטים. תהיו איתי תוך כדי הכתבה, אל תתפזרו במחשבות, תהיו בהכתבה עצמה. כי זה קורה בהתפזרות. טוב, מונופול מפלה מושלם. אפליית מחיר מושלמת, רשמו, אפליית מחיר מושלמת באה לידי ביטוי בכך שכל יחידה מהמוצר נמכרת במחיר הגבוה ביותר האפשרי על פי עקומת הביקוש. חבר'ה, תסתכלו שנייה למה אני מתכוון, תשימו שנייה נקודה, תסתכלו. עזבו עכשיו את המודל. היחידה הראשונה, המונופול רואה מה המחיר המקסימלי שהצרכנים מוכנים לשלם עליה, נגיע 20, מוכר אותה ב-20. את היחידה השנייה, הוא רואה שהמחיר המקסימלי שהצרכנים מוכנים לשלם נגיד 18, הוא מוכר אותה ב-18. וכך הלאה, כל יחידה נמכרת במחיר הגבוה ביותר האפשרי על פי הביקוש, זה מה שהכתבתי לכם עכשיו. בואו נמשיך לכתוב. במקרה כזה, עקומת הביקוש תהפוך להיות עקומת הפדיון השולי של המונופול. מכאן
משום שלאורך העקומה, המונופול רואה את התוספת לפדיון, הנובע ממחירה של כל יחידה נוספת. תסתכלו רגע על הלוח. מה שהתכוונתי, שבניגוד למונופול רגיל, שעקומת ה-MR היא תיכון, במונופול מפלה מושלם, תקשיבו, זה המקרה היחיד שעקומת הביקוש היא גם עקומת ה-MR. למה? כי אם המונופול מוכר את היחידה הראשונה ב-20, מה התוספת שלו לפדיון? 20. ואם את היחידה השנייה הוא מוכר ב-18, כמה זה מוסיף לו לפדיון? 18. כלומר, כל יחידה נמכרת במחיר גבוה, וזה גם התוספת לפדיון. עכשיו רגע, אני כבר מחתיא, אבל תקשיבו. אם זאת עכשיו ה-MR, ופה הייתי שם MC, אתם מסכימים שבתחרות משוכללת הייתי עושה MC ו-D וזו הייתה נקודת האופטימום? במונופול אני עושה MC ו-MR וגם זאת נקודת האופטימום. אתם רואים? אז בואו אני נרשום על התובנה הזאת, אני רושם ככה. תרדו שורה ונרשום ככה. מבחינת נקודת שיווי המשקל, הרי שלמונופול מפלה מושלם ולתחרות משוכללת, יש את אותה נקודה. פסיק, אלא ש נקודת שיווי המשקל זהה רק בכמות. נקודה. במונופול מפלה מושלם רק היחידה האחרונה תימחר במחיר התחרותי. כל יתר היחידות תימחרנה במחיר גבוה יותר. רדו שורה. הכל יוסבר לכם. רדו שורה. סך העודף, בסוגריים הרווחה, במונופול מפלה מושלם, הוא בתחרות משוכללת, הוא זהה. סך העודף, התכוונתי, במונופול מפלה מושלם, תחרות משוכללת, הוא זהה, אלא שבמונופול מפלה מושלם, לא יהיה לעולם עודף צרכן, משום שעודף הצרכן הפך להיות חלק מהרווח של המפלה המושלם. אין עודף צרכן, יש רק יצרן, רק יצרן. אתה תראה את זה עכשיו? רק יצרן. האם כל מה שאמרתי ברור? לא. מה לא? אז עכשיו כל מה שאמרתי זה היה מעין סיכום כזה כדי להראות לך את הדבר הבא ואז את תביני את זה. בסדר? עכשיו סתכלו כולם. חבר'ה, אני מראה לכם את כל מה ש... סתכלו עליי. אני מראה לכם את כל מה שהכתבתי, בכוונה עשיתי מעין הכתבה כזו שכשתלמדו המבחן תקראו את זה, זה יהיה לכם ברור, כי כבר ראיתם דוגמאות. אני מראה לכם עכשיו שני מודלים של מונופול מפלה מושלם מאוד פשוטים. שני המודלים נבדלים האחד מהשני ב-MC. באחד MC רגיל עולה משמאל ימין, ובשני MC גמיש לחלוטין. בואו סתכלו. זה יהיה מודל אחד. הם מודלים נורא פשוטים, זה לא כמו מונופול טבעי שזה מודל מסובך, זה מודל פשוט. כולם להסתכל. זה P, זה Q. סרטטו איתי בבקשה. זה D וזה MR. זה MC, סליחה, מה אני אומר? MC. זה מודל אחד. ותכף אני מצד שמאל, מצד ימין עושה את מודל 2. זה פי שווה גם לך, כן? מה? רק שנייה.
חבר'ה, כולם להסתכל בבקשה על הלוח. כולם להסתכל על הלוח, בבקשה. תחרות משוכללת אני עושה בכחול. מונופול מפלה מושלם, אדום. מי יכול להראות לי? עזבו רגע מונופול מפלה מושלם. איפה נקודת התחרות המשוכללת? איפה האופטימום? D ו-MC, פה. שימו לב, בתחרות משוכללת אנחנו נמכור כמות של Q אחת יחידות, במחיר פי אחד. זה תחרות משוכללת. זאת תחרות משוכללת מה שאתם רואים על הלוח. איפה בתחרות משוכללת אנחנו רואים את עודף היצרן? איפה בתחרות רואים פה את עודף היצרן? אם פי אחד כפול קיו אחד זה הפדיון, וזה הוצאות משתנות, זה עודף היצרן, המשולש הזה, נכון? ומה זה פה באמת? עודף צרכן. זה לא מפתיע אתכם, זאת תחרות משוכללת. נכון. חבר'ה, אם אני רוצה להוסיף מונופול מפלה מושלם ולהשוות ביניהם, אני לא מוסיף עקומת MR רגילה. מה זה ה-MR של המפלה המושלם? D. תסתכלו, אני כותב פה באדום MR. עכשיו, נכון שתמיד מונופול מגיע לאופטימום ב-MR שווה ל-MC? תמצאו לי את הנקודה ש-MR משתווה ל-MC. אותה נקודה, תסתכלו כולם. MR ו-MC זה הנקודה הזאת. אז המונופול המפלה המושלם, גם עם קור כמות של Q1 יחידות, נכון? גם עם קור, באיזה מחיר? כל יחידה, לא. כל יחידה במחיר אחר, תסתכלו. כל יחידה המונופול המפלה המושלם מוכר במחיר אחר, ורק את היחידה האחרונה באיזה מחיר למכור? של תחרות, אבל כל יחידה במחיר אחר. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו. אבל רגע, איך אתה אומר שאין עודף צרכן? אני אגיד מחר... רגע, תן לי להראות לך, רק שנייה, רכה. זה מה שראית בכחול, זה תחרות. חבר'ה, תסתכלו על הלוח. תסתכלו בבקשה על הלוח. אם כל יחידה נמכרת במחיר אחר, מי יכול להראות לי את השטח שמבטא את הפדיון של המפלה המושלם? הפדיון. איפה הפדיון של המפלה המושלם? כל הדבר הזה, נכון? כל הטרפז. למה? תיקח את המחיר של היחידה הראשונה, ועוד המחיר של היחידה השנייה, ועוד המחיר את כל זה, את כל הטרפז הזה, זה יהיה הפדיון, נכון? מתחת ל-MC, מה זה תמיד אמרתם? VC. אז אם אתה לוקח פדיון שזה כל זה, פחות ה-VC, מה המשולש הזה מייצג? מה הוא מייצג? עודף יצרן של המפלה המושלם. שימו לב שבמפלה מושלם אין עודף צרכן. כל המשולש זה עודף יצרן. עכשיו שימו לב שסך הרווחה של תחרות משוכללת ושל מונופול מפלה מושלם זה אותו שטח משולש. אבל מה יש במפלה מושלם? רק עודף יצרן, ובתחרות משוכללת יהיה לך גם וגם. האם זה ברור? פשוט מאוד, נכון? זה המודל הראשון. מודל השני הוא אותו דבר, רק שהפעם ה-MC גמיש לחלוטין. מודל 2. תסתכלו. זה P, זה Q. תעשו עקומת ביקוש לינארית רגילה, בבקשה. ותעשו עקומת MC הפעם גמישה לחלוטין. הנה ה-MC שלה. גם הפעם אני מתחיל איתך עם אופטימום בתחרות משוכללת. תראו לי את נקודת האופטימום התחרותית. MC שווה ל-D. תסתכלו. בתחרות אני מוכר Q1 יחידות. באיזה מחיר? פה, ב-MC, בפי 1. מה עודף היצרן בתנאי תחרות? מה עודף היצרן בתנאי תחרות? תסתכלו טוב. אין עודף יצרן, יופי. אני מזכיר לכם, אם עקומת ההיצע גמישה לחלוטין, אין עודף יצרן, אני מסביר. אל תאמינו לי, קחו את זה כהסבר. תסתכלו רגע כולם, תסתכלו כולם ללוח. מה זה הפדיון בתחרות? פי 1 כפול קיו 1, מסכימים? זה הפדיון. מצד שני, שטח מתחת ל-MC, מה זה? VC. אם הפדיון שווה להוצאות המשתנות, מה עודף היצרן? אפס, פה אין עודף יצרן. קחו עוד הסבר. אם המחיר של המוצר שווה בדיוק לכמה שעלה לי לייצר אותו. אם העלות השולית היא 10 שקלים, ואני מקבל על הטוש הזה 10 שקלים, מה הרווח שלי פר יחידה? אז תכפיל בכמה שתכפיל, הרווח 0. חבר'ה, שעקומת ההיצע גמישה לחלוטין, שה-MC גמישה לחלוטין, אין בתחרות עודף יצרן. אז תגידו, מה זה שטח המשולש למעלה הזה? עודף צרכן. ההפרש בין מה שהצרכנים היו מוכנים לשלם למה שהם שילמו בפועל, זה עודף צרכן. כל הכחול זה תחרות משוכללת. זה ברור הכל? עכשיו אני מוציא אדום. מה זה אדום?
מפלה מושלם. שימו לב. מה אני, איך אני מוסיף עקומת MR, מה אני כותב? במקום ה-D, MR. איפה האופטימום, איפה MC שווה ל-MR? אותה נקודה כמו בתחרות משוכללת. כלומר, המפלה המושלם עם קור, אם שואלים אתכם, Q1 יחידות. באיזה מחיר? במחירים שונים, כל פעם במחיר אחר. כל יחידה במחיר המרבי לפי עקומת הביקוש. האם זה ברור? עכשיו יש לי שאלה אליכם. איפה אתם רואים את הפדיון של המפלה המושלם? כל הטרפז הגדול. אם אתם לוקחים את כל הפדיון הזה ומורידים את ההוצאות המשתנות שנמצאות כאן, מה השטח המשולש הזה במפלה מושלם? עודף יצרן. כי במפלה מושלם אין עודף צרכן, יש רק עודף יצרן. רבותיי, זה המודל. כאילו מה שעכשיו צריך לעשות זה רק שאלות. אני ב-12 ודקה ואני, מה זה מרגיש רע כל פעם לעשות לכם את זה, אבל מה אני עושה זה 5 שאלות במפלה מושלם. זה נורא קל, מה שנקרא יתרון לגודל, שאתה עושה את המודל וכולם מבינים ואז אתה הולך לשאלות, ואז אתה לא מתניע מחדש בשבוע הבא, אבל כנראה זה לא יקרה עם הנכונות שלנו היום. אבל בכל מקרה, שאלות 11 עד שאלות 15, מי שלא עשה בבית מתבקש עוד פעם לעשות, אחרי התובנות האלה שזה מפלה מושלם, יהיה לכם יותר קל. שימו לב שלא השוויתי את המפלה המושלם למונופול רגיל, אם היו שואלים אתכם למונופול רגיל, אז תורידו גם עקומת MR תיכון ותשוו את זה ואין בעיה. תעשו את שאלות 11 עד 15, בזה אני אפתח בשבוע הבא. עוד נעשה משק פתוח, שני מודלים של ייצוא, אתם תקבלו שיעורי בית על הדבר הזה. אני לא יודע אם שבוע הבא אני זה, נבדוק את זה. אז שיהיה לכם שבת שלום רבותיי.